איך יצא שרק מלטים מחסלים שפיתחה איראן יוכלו להביא לפוטין ניצחון במלחמת אוקראינה, ואיך זה השפיע עלינו? שלום, כאן הקברניט. עם המצאות כמו המטוס הרב מנועי והמפציץ הראשון, האווירובטיקה והפלה הראשונה בקרב, אין ויכוח על כך שרוסיה היא מעצמת תעופה צבאית ותיקה. אז למה החליטה לקנות בשביל כוחותיה באוקראינה כטב"מים מאיראן במקום להשתמש בתוצרת המקומית? לפני שנמשיך אני חייב לחדד משהו. רוסיה לא סתם רוצה כטב"מים, בלעדיהם אין לה מלחמה. הבעיות הכי חמורות שלה באוקראינה הן לא הלוגיסטיקה או העובדה שלחייליה יש מוטיבציה של תלמידים בשעת אפס שהרגע קיבלו בוחן פתע בנושא דרדרי מדבר. בעיה קריטית ראשונה היא שבעוד האוקראינים מקבלים תמונת מודיעין מאמריקאים ומקלי סיור מוצלחים, לרוסים אין מושג מה קורה בשטח, אז התוכניות שלהם מתנפצות. פשוט צבא אוקראינה לא נלחם כמו צבא רגיל. יחידות החזית מפורקות לצוותים קטנים שהם מסתתרים בשטח ומתאחדים לכוח תקיפה רק בקרבת היד. כך שאם תצפיתן רוסי בעיר כבושה רואה נגמש מתקרב, הוא לא יכול לדעת אם זה סיור או מתקפה. אז הוא מדווח, ובמפקדה יש תמונת מצב שהיא פאזל עם המון חתיכות שנראות אותו הדבר. כטב"מי סיור יכולים לספק תמונה יותר מסודרת, יותר מהר, אבל רוסיה איבדה יותר מדי מהם מתחילת העימות. בעיה קריטית שנייה היא שלרוסים אין איך לחסל מטרות ניידות בחזית. מסוקי הקרב שלה חוטפים טילי כתף כל הזמן, מטוסי התקיפה סוכו 25 מתקשים למצוא מטרות וחוטפים בעודם מחפשים, וחיל התותחנים הרוסי העצום לא יעיל בקרב בגלל פגיעה במחסני תחמושת ומערכות תיקון. כטב"מים זריזים יוכלו למצוא ולהשמיד ארטילריה ונגמשים ויהיו פחות פגיעים לירות. אז למה רוסיה לא בונה לבד? הרי יש לה את הידע והמפעלים. סיבה ראשונה, כי זמן. הכלים צריכים להגיע לחזית שלשום, לפני שאוקראינים יגיעו לגבול, אולי אפילו יזיזו אותו מזרחה. סיבה שנייה, כי קומוניזם. האסטרטגיה הסובייטית נשענה על עושר במשאבים וחברה צייתנית, וברית המועצות הניחה שבכל עימות תהיה ביתרון מספרי ענק, לכן העדיפה כמות על איכות. למה לה לפתח מטוס מתקדם ומסובך כשאפשר להציף ולהטביע את האויב במשהו פשוט אבל יעיל? אבל כיום מטוסים מסובכים מטבעם, ולא ניתן לבנות כטב"ם תקיפה כאילו היה קלשניקוב. ב-DNA של התעשייה הרוסית פשוט אין ייצור מהיר של כלי טייס. וכאן נכנסת איראן לתמונה. תעשיית הנשק האיראנית היא ההפך הגמור מהרוסית. חדשנית, מצטיינת באלתורים, זריזה ורגילה לעבוד בתקציב דל וללא סיוע זר, עוד מימי מלחמת איראן-עיראק. אז הרוסים קנו ממנה למשל את המוהג'ר 6, שהוא כלי לסיור ותקיפה, והשהד 191 החמקן, כלי ריגול שפותח על בסיס מלט אמריקאי שנחטף והונחת באיראן. שני אלה יספקו לרוסים תמונת מודיעין עדכנית ויפתרו את הבעיה הראשונה. ולצידם נרכש גם השהד 136, כטב"ם מתאבד קטן, קטלני ופשוט להדהים, הרבה מרכיביו זמינים באלי אקספרס. זה חימוש שאפשר לשגר בנחיל וטס בהנחיה GPS למאות קילומטרים עד למטרה, או להפעיל כחימוש משוטט, כזה שיוצא, מגיע לחזית ומחכה להזדמנות, למשל לצלול על עמדות רק כאשר מגיעים אליהם כלים. בעזרתו אפשר לשפוך אש מדויקת על כוחות אוקראינה, וביחד עם הכטב"מים האחרים לשבש מתקפות, וכך לפתור את הבעיה השנייה. לאיראן יש טכנולוגיה טובה, מחסנים מלאים כטב"מים, ולכן בחר בהצבא הרוסי. מלחמת אוקראינה מסתמנת בתור אבן דרך היסטורית באבולוציה של הכטב"מים, ויכול להיות שעוד נראה בה קרבות אוויר שלהם. איראן טוענת שיש לה רובוטים מעופפים שיודעים להפיל אחרים, ומעניין האם ואיך זה יעבוד בשטח. אוקיי, ולמה אכפת לנו כישראלים מכטב"מים איראנים בשירות רוסי? משום שזו הזדמנות נדירה עבור איראן לבדוק איך הם מתמודדים עם ציוד מערבי בדגש על מכ"מים שונים ומערכות לוחמה אלקטרונית. מומחים איראנים בשטח יוכלו להבין כיצד נכון לשדרג את הכלים והשיטות כדי לפצח יותר טוב הגנות שנשענות על טכנולוגיה מתקדמת. עד כה הכטב"מים ששוגרו לישראל חוסלו במהירות וסיפקו לאויב בעיקר מידע על זמני התגובה של צה"ל. אך לחימה באוקראינה עלולה לעזור לאיראן לגדל יכולות חדשות שלצערנו מגיעות גם אל המחבלים בתימן ולבנון. מקווה שהעימות באירופה יסתיים לפני שזה יקרה. טיסה נעימה.